השלב הראשון, מים בלי לבלוע, שאיפה, נשיפה, ורק לאחר מכן בליעה. תרגיל מספר 2, יד על הטבור, אצבעות על האזור הרך מתחת לעצמות הבריח. אנחנו נושמים 3 נשימות מלאות. לשון מונחת בעדינות על החך, נשימה דרך האף, מחליפים צד, מחליפים ידיים, ואותו דבר לכיוון השני, 3 נשימות מלאות. גוף נינוח. שלב שלישי, קרוס סקרול. אפשר להשתמש ביד שתיגע בברך, אפשר גם מרפק. שלב רביעי, רגל ימין משתלבת על רגל שמאל, יד ימין משתלבת על יד שמאל ונכנסת פנימה. גם כאן 3 נשימות מלאות. אפשר לעצום עיניים אם זה מרגיש בטוח. גוף נינוח ומחליפים צד. אז עכשיו שמאל משתלב על ימין, אותו דבר עם הידיים. אצבעות משתלבות, משלבים פנימה. נשימה עמוקה, לשון מונחת על חך. שלב האחרון, save buttons, אז נקישות, אצבע באצבע, מזרת לאגודל. נניח ידיים על הטבור, ננשום כמה נשימות, וזהו סוף התרגול.